שמי טל טנט צ'צ'קס. אני יזמית, אומנית ופעילה סביבתית, וגם אמא של פופאית. בעשור האחרון יש לי סטודיו עצמאי, שבו אני יוצרת את האומנות שלי לצד פרויקטים סביבתיים משמעותיים. עבודות שלי הוצגו במוזיאון תל אביב, מוזיאון ישראל בירושלים, כיכר רבין. בשנים האלה אספתי צעצועים שבורים, יצרתי מהם, ובעצם מתוך השברים של הצעצועים נוצרה היצירה הכי משמעותית שלי בעשור האחרון, וזו פופאית. את פופאית יצרתי ממש במקרה, מחיבור בין הראש של אוליב והגוף של פופאי. יצרתי דימוי והנחתי אותו בצד. רק 3 שנים אחרי זה, כשהעליתי אותו כפוסט לפייסבוק וחברה ראתה, פתאום היא אמרה לי, טלי, תתחילי לעשות, תתחילי לחקור את הדבר הזה, את כבר תגלי את התשובה, תגלי מה היא מבקשת להיות. ובעצם מתוך ההזדמנות הזו שבה התחלתי ליצור את פופאית, לצייר אותה, ובשנה האחרונה אני מגלה אותה ומגלה את עצמי דרכה. כולם מכירים את פופאי, הגבר השרירי עם הקעקועים של העוגנים על הידיים והטרת וכוחות העל, והוא שמציל את אוליב. אבל מעט יודעים שבעצם אוליב הייתה הראשונה. אוליב הומצאה לפני קצת יותר מ100 שנים, ופופאי הצטרף רק 10 שנים אחריה לקומיקס. אבל 100 שנים אחרי זה, וקצת כמו היפהפייה הנרדמת, התעוררה לחיים קצת אחרת, והבינה שיש לה אישיות משלה. ב100 השנים האלה שבהם היא ישנה, היו מהפכות חברתיות ומהפכות פוליטיות. נשים שרפו חזיות, מחו בעד שוויון זכויות, הפכו להיות ראשות ממשלה וסגניות נשיא, ופופאית כאן כדי להגיד, היי, הגעתי, אני האישה החדשה. פופאית בשבילי המעבר בין העולם הישן לעולם החדש, מעולם נוסטלגי לעולם של חדשנות, של גילויים חדשים, מעולם שוביניסטי לעולם פוסט-פמיניסטי, שבו הכל אפשר ואנחנו יכולות, פשוט יכולות. אחד הדברים המרגשים ביצירה של פופאית היא ההיפוכים, אוליב עם הגוף של פופאי ופופאי עם הגוף של אוליב. בעצם קרה כאן משהו הפוך. אוליב, הדמות הנלעגת חסרת עמוד השדרה, קיבלה את הגוף החסון, את הכוחות, את המסוגלות, ופופאי פתאום קיבל את העידון הנשי, את הגוף הרך יותר. החיבור הזה נתן איזשהו טוויסט לסיפור. פופאית נולדה מתוך החומרים שיצרתי בהם בשנים האחרונות, מתוך הצעצועים השבורים והחיפוש אחרי האני השלם. חוויתי שבר גדול, כלכלי ורגשי. ובעצם דרך הצעצועים הצלחתי לראות את עצמי, הצלחתי למצוא בתוכי את הכוחות, את הזקיפות מחדש. צעצועים היו התהליך ופופאית בעצם התוצאה. המסר של פופאית הוא שאנחנו יכולות בזכות עצמנו. אנחנו לא זקוקות לאישורים, אנחנו לא זקוקות להוכחות. אנחנו לא זקוקות לעוגני ברזל על הידיים ולא לשרירים גדולים, אלא הכוח שלנו הוא בזכות מי שאנחנו, בזכות החוסן הפנימי, בזכות המסוגלות.